תראי, בערב ראש השנה יש הלכה בשולחן ערוך שצריך להסתפר לפני ראש השנה, צריך לכבס את הבגדים, לבוא לבוש בגדים מכובסים. מסופר כי החתן יכהן פאר. לכאורה זה דבר תמוה, דבר שצריך להתבונן. אדם הולך לקראת דין כזה, מי לא יראך מלך המשפט? דין, שלושה ספרים נפתחים, ספרי חיים, ספרי מתים, ובריות בו יפקדו, מהזכירם לחיים ולמוות, מי לא נפקד כהיום הזה? ואומרים לאדם, תשמע, תסתפר, תכבס, תלבש בגדי חג, איך יכול להיות? באמת שיש מחלוקת בגאונים אם טוב או ראוי לצום, או ראוי שלא לצום בראש השנה. בשם רב נתחונאי גאון מביאים שיש עניין לצום בראש השנה. למה? יום הדין. כמו שיום הכיפורים זה יום צום, יום החתימה, גם תחילת הדין, שיהיה יום צום. לא חייבה התורה, אבל אם אדם יכול לצום, שיצום בראש השנה, זה יום הדין. אבל רוב הגאונים חלקו על זה. אמרו לא, אסור לצום בראש השנה. לא רק לא שראוי לצום, אלא להפך, שלא לצום בראש השנה. למה? כמו שכתוב בפסוק בנחמיה, לכו יאכלו משמנים ושתו ממתקים ושלחו מנות לאל נכון לו, ואל תעצבו כי חדוות השם היא מעוזכם. אכלו משמנים, לאכול אוכל טוב, שתו ממתקים, שתייה טובה, כי קדוש היום לאדוננו. זה מי אומר להם את זה? עזרא הסופר אומר להם, לעם ישראל. היה קורא להם בספר התורה, אחרי שחזרו מהגולה, תרגם להם, והם היו בוכים מהצער על מה שלא יודעים, כמה בורות הייתה אחרי 70 שנות גלות בבל. אז הם מסתערים הרבה, אמר להם, לא, אל תעצב, היום לא בוכים היום. מה יש? קדוש היום לאדוננו. ואל תעצבו, אל תהיו עצובים, כי חדוות השם היא מעוזכם. להפך, החדווה היא המעוז. להסביר את זה, נאמר בדרך משל, בסייעתא דשמיא. מלך אחד היה לו בן יחיד שאהב אותו כנפשו, ונתן לו את כל החיים שלו, גידל אותו ורומם אותו, לימד אותו כל חוכמות שבעולם, השפיע עליו טובה וברכה. והילד הזה גדל, הגיע לגיל העשרה, כמו שקוראים אותו טיפש עשרה, אז התחבר לו עם כל מיני נערים שובבים, והם הלכו פיתו אותו שילך איתם ביחד, יעשה יד אחת איתם כדי לעשות שוד בארמון של המלך. הוא מבפנים והם מבחוץ, לעשות תרגיל ויקחו מהאוצר של המלוכה. וכך היה, תכננו את זה ביחד, הוא נפל ברשת שלהם, נתן להם יד ופרצו ככה לאוצרות של המלוכה ומילאו ככה מה שיכלו, כאשר הם חילו סעט. ובין כל הדברים שלהם, לא פחות ולא יותר, הם גנבו גם את הכתר של המלך שיושב שם בכספת. הם בורחים עם השלל שלהם, אבל הרגישו בהם, קפצו עליהם איזה פלוגה של חיילים, תפסו אותם על חמה שנקרא, וכולם הובלו אחר כבוד בית האסורים. באמצע הלילה, בבוקר, מתברר שמן המכובדים הללו זה יורש העצר. זה הנסיך שהוא בנו יחידו של המלך. גם הוא בתוך הקבוצה הזאת, בתוך שודדי המלכות. והם בתוך השלל שלהם, כתר המלוכה, לא פחות ולא יותר, האשימו אותם באשמת מרד. גונבים את הכתר של המלך, לא גנבו זהב וכסף, גנבו את הכתר. זה חוצפה שאין כדוגמתה. טוב, באים למלך, מודיעים לו. כך וכך העניין, כך וכך המצב, וגם הבן נמצא בתוך כל העניין הזה. והמלך מסכן ליבו נשבר בקרבו, וואו, הבן שלו בתוך זה. ושרי המשפט מודיעים לו למלך שלא יוכל לצאת מזה ככה. זה לא, מלך במשפט יעמיד ארץ. אם לא יעשה דין פה, אז כל המלכות יתפרק. כל אחד יבוא, ייכנס, יפרוץ, ייקח את הכתר, זה יגיע למצב של חייב להעמיד
את המשפט על תילו. המלך היה מחכה למצוא איזה תוכנית, איזה דרך שהוא יוכל ככה להציל את הבן שלו, כי האשמת מרד במלכות זה לא, זה סכנת מוות על הראש שלו מרחפת. הגיע היום הזה שבו המלך היה חוגג את יום ההכתרה, היום שבו מכתירים את המלך. היום כל שנה באותו היום המלך היה עושה חגיגה גדולה, משתה גדול לכל שריו ועבדיו, שרי המדינות, הפרטמים וכו' וכו'. ומזמין ביום ההוא כל הנתינים, כולם היו באים למשתה הזה של המלך. גם האסירים היו באים באותו היום, היה להם מקום מיוחד, תחת משמר. כולם היו באים, זה יום ההכתרה של המלך, כולם חוגגים באותו היום. סעודה כיד המלך. הגיעה אותה השנה גם כן, יום ההכתרה, והמלך עושה סעודה גדולה. הביאו את כל האסירים כמנהגם, ובין האסירים יושב גם כן יורש העצר, בן של המלך. הוא היה יודע לנגן, יודע. המלך השקיע בו, יודע חוכמות ומדעים, מכיר בחוכמת המוזיקה וחוכמת הנגינה. בתוך הסעודה, המלך ביקש שר בית הסוהר שייתן לבן שלו יכולת, אפשרות לנגן. רוצה שהבן שלו ינגן בסעודה. הבן, שהיה מומחה גדול, לקח את הכלי שלו, את החצוצרה שלו, את החליל שלו, כל פעם בכלי אחר, וניגן, איזה מנגינות, וכולם מוחאים לו כפיים, הוא היה מומחה גדול. ואחר כך מבקשים ממנו הדרן, והוא חוזר ועושה להם מנגינות, ועולה ויורד, מרגש את כולם. ואחרי שסיים, אומר רגע אחד, ועכשיו אני רוצה לעשות עוד פעם אחת, מנגינה מיוחדת לכבוד אבא, לכבוד המלך. ועשה מנגינה, כולם היו עם דמעות בעיניים, איזה מנגינה, איזה יופי. והיה יודע לרגש אותם, ומוביל אותם מרגשי... מנגינות מרגשות למנגינות שמחות ומשמחות למרגשות, הולך וחוזר, עולה ויורד, היו משוגעים עליו. וזה מיוחד לכבוד המלך. כשהמלך ראה את כל זה, אמר, עכשיו זה הזמן. עצר את כל המסיבה ואמר, מורי ורבותיי, המשטרה הגישה כתב אישום כנגד אלה האסירים האלה שהם מורדים במלכות. אני שואל אתכם, הילד הזה עכשיו שניגן כל המנגינות האלה והצהיר שהוא עושה את זה לכבוד אבא, לכבוד המלך, הוא נקרא מורד במלכות בעיניכם? כולם השיבו פה אחד, לא, זה לא מורד במלכות. זה עשה את כל זה לכבוד המלכות, זה לא מורד במלכות. אז מה, טיפש עשרה, עשה מעשה שטות, מעשה נערות, תיתן לו שתי סתירות ותשלח אותו הביתה. לא הורגים אותו בשביל כזה דבר. זה המשל. הנמשל הוא... אנחנו זה בני בכורי ישראל, אנחנו הבנים, בנים אתם להשם אלוקיכם, אנחנו הבן הזה, שברוב השנה, שבמשך השנה כולה שכחו, כמו שכותב הרמב״ם, שכחו את האמת, והולכים ועושים מעשה נערות. ואז שטן מקבל את הכוח שלו לקטרג, הוא לא מקטרג על קטנות. הוא בא וטוען, אלה מורדים בך ריבונו של עולם, מרדו בך יהודאי. זה מה שהוא טוען. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, יש יום אחד בשנה שבו אני חוגג את ההמלכה. השם מלך, השם מלאך, השם ימלוך לעולם בעד. הקדוש ברוך הוא מלאך עוד לפני שנברא העולם. כן? אבל מתי נקרא הקדוש ברוך הוא מלך פעם ראשונה? ביום שנברא העולם, ביום שהיה האדם הראשון, עמד על רגליו ועמד ואמר, השם מלך. אז הקדוש ברוך הוא נקרא מלך. זה שאתה אומר באדון עולם, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא. עוד כבר אז היה מלך. אבל לעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. אז קראו אותו מלך, היה מי שקרא אותו מלך. היום הזה מתי היה? אפיר בלעזר, בכ"ה באלול נברא העולם, באחד בתשרי נברא האדם. זה היום השישי. ואז הוא קרא, עולה הקדוש ברוך הוא מלך. אז אחד בתשרי שהוא יום ראש השנה, מלבד שהוא יום הדין, הוא גם יום ההמלכה של הקדוש ברוך הוא. זה יום ההכתרה. היום שבו האדם הראשון קרא המלך. והקדוש ברוך הוא עושה שמחה גדולה בשמיים על אותו היום. מלבד שזה יום הדין, יש שמחה גדולה. מה אומר לנו הקדוש ברוך הוא? תיקח שופר. זה כמו המלך שנותן לראש העצר שלו. תנגן, תנגן בשבילי. מה עושה השופר? השופר זה שמכתירים מלך, תוקעים לפניו השופרות. כשממליכים אותו, תוקעים לפניו השופרות.
אמרו לפניי מלכויות שתמליכוני עליכם. זיכרונות שעל זיכרונכם לפניי לטובה, שופרות בשופר. על ידי השופר שאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. אז מסתתמים טענותיו. זה שחז"ל אומרים, תוקעים, פנימה תוקעים ומרעים שהם יושבים. תוקעים ומרעים כשהם עומדים. כדי לערבב את השטן. מה מתערבב השטן? שאנחנו עושים הדרן, ממליכים את הקדוש ברוך הוא. אז אם זה היה רק לצאת ידי חובה, עשית 9 קולות, יצאת מן התורה. עשית 30 קולות, יצאת גם ידי חובת כל המנהגים. כמו שעשה רבי אבודי מקיסרי. אבל אתה לא עושה את 30 קולות. אתה חוזר עושה 30 קולות מיושב. 30 קולות בלחש. 30 קולות בחזרת השעץ. עוד 10 קולות ותתקבל. עוד תרועה אחת גדולה בסוף. השם אלוקיו עמו ותרועת מלך בו. בכל זה מחיבוב המלכת הקדוש ברוך הוא. מחבבים את המלכים את הקדוש ברוך הוא עלינו, אבל באהבה ושמחה. שואל הקדוש ברוך הוא את המימינים ואת המסמילים, אלה מורדים במלכות אלה? תראו מה שהם עושים לכבודי. כמה הם שמחים וכמה הם מקבלים מלכות שמיים עליהם ביראה ואהבה ושמחה. כן, מגיע עליהם אולי זה ככה, רק לא מגיע. מיד הקדוש ברוך הוא עולה מכיסא הדין, וירשם על כיסא הרחמים, וכותב וחותם את כל עם ישראל לחיים טובים ולשלום. זה הסוד של ראש השנה. ולכן, ראש השנה, מלבד שהוא יום הדין, הוא גם יום של שמחה. אמנם לא אומרים בו עלה, זה יש יראה, אבל צריך גם שמחה. כי חדוות השם היא מעוזיכם. החדווה הזאת שאנחנו שמחים, במה? בהמלכת הקדוש ברוך הוא, היא המעוז. בזה אנחנו בוטחים, היא המעוז שלנו. ולכן אל תעצבו, אסור להיות עצובים בראש השנה. צריך שתהיה יראה, אבל אסור שתהיה עצבות. צריך להיות שמחים ביום ראש השנה, זה יום ההכתרה של הקדוש ברוך הוא, יום ההמלכה. וצריכים לבוא ביראה לפני הקדוש ברוך הוא, זה יום הדין. ואדם שבא לפני הקדוש ברוך הוא כך, אז באמת הקדוש ברוך הוא מרחם עליו הדין. וכותב וחותם אותו לחיים טובים ושלמים. רוצה שנזכה כולנו לכתיבה ולחתימה טובה, לשנה טובה מבורכת, לזכות לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן. בחרה כאשר אמר,